תאמינו לי, לא פשוט להיות גם אשת קריירה וגם לנהל בית. את רגעי השלווה שלי אפשר לספור בקושי על שלוש ידיים. בעזרת מבסמי האוויר של איירוויק, עם תערובת השמנים הארומתרפיים, אני יוצרת לי אווירה מרעננת, מרוממת, מאזנת ומרגיעה. וכך, יותר נעים לי להירגע בבית. אפילו אם לזמן קצר. איירוויק חשמלי לבית, בניחוחות ארומתרפיים. איירוויק, טוב להיות בבית.